ט' זה טוב וי' זה יופי, כ' זה כן ול' לא. מ' ונ' זה מן ונוף וכף לך ותן גם לא. סמך ספר עין עין פ' בפר וגם בשוש. צד צחוק עד לב שמיים, קוף זה קוף וריש זה ראש גדול על הכתפיים, ילד טוב ירושלים, מאשש ומאשר א' ב' א' ב', מציינים בקרבת צבע א' ב' א' ב', ויוזמות בכל מחניים א' א' ב', אותיות 22 א' ב'. מה צריך לבוא עכשיו? איפה שין ואיפה ת'? שין שלום וכף תודה ונגמרה העבודה. שין שלום ות' תודה ונגמרה העבודה. דש לכל המשפחה ולך לך לדרכך. בתשרי נתן הדגל פרישה חום נחמד, בחשוון ירד יורה ואגת רקד. בכסלו נרקיס הופיעה בטבת פרן, ובשבט חברה הפציעה ליל יום אחד. באדר עלה ניחוח מן הפרדסים, בניסן הונפו בכוח כל החרנשים. באייר הכל צמח ובסימן הגיל, בתמוז ואף שמחנו, אחר קציר תיש, בחשוון כסלו טבת חלפו עברו מאז, גם שבט אדר ניסן היה סימן תמוז.